עבודת נפש, ספר המאמרים של הרבש, מאמר ג' בעניין אהבת חברים. א', הצורך לאהבת חברים. ב', מהי הסיבה שבחרתי דווקא בחברים האלו? ומדוע החברים בחרו בי? ג', האם כל אחד ואחד מהחברים צריך לגלות את האהבה שיש לו לחברה, או שמספיק שיש לו אהבה בליבו ועובד באהבת חברים בצורה של הצניע לכת? והיות ורוצה שזאת תהיה עבודה פנימית ואמיתית, אז הוא לא צריך לגלות מצפוני ליבו. כידוע שהצניע לכת הוא דבר גדול מאוד, ואולי זה יכול להוות תירוץ או סיבה או הבנה שבגללה לא צריך לגלות את האהבה לרעהו. או שנגיד להפך, שמוכרח לגלות את האהבה שיש בליבו לחברים. מה יכול להיות הטעם לזה? כי בזה הגילוי הוא גורם שיעורר את לב חברו לחברים, דהיינו כדי לאהוב אותם, שגם החברים ירגישו שכל אחד ואחד עוסק באהבת חברים. והרווח בזה הוא שעל ידי זה הוא מקבל כוח יותר חזק לפעול באהבת חברים ביתר שאת וביתר עוז, מטעם שכוח האהבה שכל אחד ואחד של כל אחד ואחד נכלל בחברו. וכידוע, אפילו בהרגש חברתי רגיל, כאשר יודעים שני הצדדים ורואים ומרגישים גם את הצד השני אוהב, אז יש מקום לתת מאהבה. יש עוד עניין, שהנותן מתנה לחברו עליו להודיעו. מדוע? כדי להרבות את האהבה. מדוע כשיש גילוי לאהבה זה מרבה את האהבה? היות ויש כלל שנקרא כלל של אהבה חלוטה, שאהבה חלוטה אינה יכולה להתקיים. כך שאם אחד נותן אהבתו לשני בצורה שלמה, לשני לא יהיה מקום להראות אהבתו מצד שני. אז אם אני למשל עכשיו לא רוצה שהצד השני תכבה אהבתו, אני צריך להשאיר לו מקום לאהבה כלפיי. אז מה אני עושה? אני מתרחק. עד מתי אני מתרחק? עד שאני רואה שבאמת הוא פועל מצד עצמו כדי לאהוב אותי. למה אני צריך את זה? כי אם אני לא אתן לו מקום לפעול כדי לאהוב אותי, משמע שאני גורם לחבות את אהבתו. כי בכל אהבה חייב שתהיה יראה. והיראה אומרת שהוא פועל מצד עצמו לאהבה. לכן יש חשש מצד האוהב, צריך להיות חשש מתמיד, האם עשיתי לו מספיק מקום כדי שהוא יאהב? אבל איך אני אדע? אם הוא יגלה את אהבתו אליי, אז אני אדע שהוא פועל כלפי. אבל אם הוא לא יגלה את אהבתו, אז גם אני אקח צעד אחורה כדי לתת לו מקום לאהוב. יצא מכך שהוא לא ידע אם אני אוהב אותו, ואני לא יודע אם הוא אוהב אותי, ואז נתרחק זה מזה. אבל אם הפוך יהיה, אם אני אגלה את אהבתי והוא יגלה את אהבתו, אז אף אחד מאיתנו לא יחשוש לתת את האהבה מטעם שזה יכבה את האהבה של הצד השני. ולכן יש חשיבות גדולה בגילוי אהבה, כי זה נותן מקום לאחר גם לגלות את אהבתו, לא בעניין של חליפין, אלא בעניין שכל אחד מבין שצריך לתת מקום לשני לאהוב. ובאופן חברתי פשוט, אדם רוצה לראות שהצד השני גם אוהב כדי שהוא יתקרב. כי הוא לא רוצה שהוא יאהב אותו בכוח. הוא רוצה שהאהבה תהיה דו-צידית.
אותו דבר עושה איתנו הבורא. הבורא מתרחק מאיתנו כדי לתת לנו מקום לגילוי אהבה. אם אנחנו נאהב, אז הוא יגלה את אהבתו. זאת אומרת, הוא מחכה שאנחנו נגלה את אהבתנו. אם כלפי הבורא אני צריך לגלות את אהבתי ולא להסתיר אותה, למה כלפי חברי לא? האם מותר לי לגלות את האהבה כלפי ילדיי או לא? גם עד גבול מסוים. האם מותר בצורה אינסופית לגלות אהבה כלפי ילדיי? לא, אסור. למה? זה לא נותן להם מקום לאור. אבל ככל שהם מגלים יותר את אהבתם אליי, כך אני יכול יותר לגלות את אהבתי אליהם. יוצא עם כך שגילוי אהבה תורם, כמובן מתנאי שהוא לא מזויף, ולא מדובר על משחקים של אנשים הרגשנים האלה, שמבחוץ הם כל כולם נופת סופים ובפנים יש ריקבון גדול. לא על האנשים האלה מדובר. לא מדובר על הצטעצעות חיצונית, מדובר על גילוי אהבה אמיתי. נמצא לפי זה, אני ממשיך בפנים. במקום שיש לו, במקום שיש לו כוח אחד לעסוק באהבת חברים, אם מתקלל מאהבה של כולם כשמביע אהבתו, יוצא שאם החברה היא, נאמר, של 10 חברים, הוא נכלל עכשיו מ10 כוחות. שמבינים את הצורך שצריכים לעסוק באהבת חברים. מה שאין כן, אם לא מגלים כל אחד לחברה שעוסקים באהבת חברים, אז חסר לו הכוח של החברה. ואז הוא צריך לעבוד רק עם הכוח הפנימי שלו. מטעם שמאוד קשה לדון את חברו לכף זכות, וכל אחד חושב על עצמו שהוא הצדיק. שרק הוא עוסק באהבת חברים. ונמצא. שאין לו רק כוח קטן שיוכל לעבוד באהבת הזולת. היוצא מזה שדווקא עבודה זו צריכה להיות בגילוי ולא בעצני הלכת. אם כך, כל עבודה פנימית נאמר שצריך לעבוד בגילוי כדי שזה ייתן כוח לכלל וכל אחד יוכל לנהוג מכוח הכלל. למה תאמר שרק כוח האהבה? ועוד קשה שאומר שבין החברים צריך להשפיל עצמו שלא כנגד כל הכלל. האמת צריך לראות בפני כל העולם, כפי שכותב באגרות קודש בעמוד העיני, שאדם צריך להרגיש את עצמו שפל יותר מכל בני ירד. אמנם אסור לו לגלות את שפלותו אלא כלפי החבריה, קדישה שלו, שאיתם הוא עובד. אז אם כך צריך לגלות את שפלותו. אבל גילוי שפלותו זה חלק מגילוי האהבה. כשאתה מרגיש שפל, זאת אומרת שאני מרגיש שלא באתי לפה בשבילי, בשביל אני הכוזב שלי, אלא באתי בשביל אהבה. כך שזה לא אומר שאין פה גילוי אהבה. יש גילוי אהבה. אבל מה ששאלנו על השאלה הקודמת, הרי למדנו שאדם צריך לעבוד בפנימיותו, ואיך יגלה אהבתו החוצה. אלא יש את האמצעים למטרה, ויש את המטרה עצמה. יש אמצעי למטרה שאותה אתה צריך לעשות עם עצמך, ואתה לא צריך לגלות לאף אחד, כדי לא להיכנס לגאווה. אבל אחרי שיש כבר תוצאה של אהבה, אותה אתה צריך לגלות, כי זה מגדיל את האהבה. את ההכנות לאהבה תעשה לבד עם עצמך. לא צריך לגלות לכולם. אבל את גילוי האהבה, כשכבר יש את האהבה וצריך לגלות אותה, אתה יכול לגלות לכולם. הלאה בפנים. אבל צריך תמיד להזכיר לעצמו את מטרת החברה. אחרת הגוף דרכו לטשטש את המטרה. משום שהגוף דואג תמיד לתועלת עצמו. כי צריכים לזכור שכל החברה נתייסדה על בסיס להגיע לאהבת הזולת, ומזה קרש הקפיצה
לאהבת השם. כי אם יוכל לאהוב מחוץ לעצמו, יקנה את כוח האדם שבו, שיכול לאהוב מחוץ לעצמו, וממילא הכוח הזה של האדם שבו, שהוא הנפש השכלית, ייתן לו את האפשרות והכישרון לאהוב לא בצורה בהמית, אלא לאהוב מחוץ לעצמו גם את הבורא. אבל הגוף, כאשר הוא משתלט על האדם, הרצונות הגופניים, הם גורמים לאדם לאהוב רק את האהבה הבהמית. לכן הגוף צריך לשמש מכשיר ולא עצם. הוא צריך לשמש כאני מסייע, כשפחה ולא כגבירה. לכן צריך להזכיר תמיד מטרת החברה. כנגד הגוף שרוצה לטשטש, צריכים לעלות לרמת מודעות גבוהה כמה שאפשר את המטרה שלשמה אני עובד. וכאשר מגלים את זה החוצה, אז זה מוזכר לכל אחד ואחד שזו מטרת העבודה שלנו יחד. וזה דווקא על ידי זה שהוא אומר שצריך לחברה בכדי שיוכל להשפיע לחברו בלי שום תמורה. אז למה צריך חברה? זאת אומרת, זה המחשבה שצריכה להיות לי. אני צריך חברה, למה? בשביל מה אני צריך? הפוך מדעת הגוף. אני צריך כדי שיהיה לי למי להשפיע. שיהיה לי להשפיע לחברה הזאת. לחבר, בלי שום תמורה. אהבת חינם. מה שאין כן, אם הוא צריך חברה, שהחברה ישפיעו לו עזרה ומתנות וכדומה, אומר, אבל יש חברה, היא צריכה לדאוג לי. שעל ידי זה הכלי קבלה של הגוף יהיו סווי רצון. כל חברה כזו בנויה על בסיס אהבה עצמית, וחברה כזו מביאה לו רק התפתחות של כלי הקבלה שלו. הוא משתמש בחברה כקרדום כדי לחפור בה את רצונו שיהיה עמוק יותר ויותר. שרואה עכשיו שיש סיכויים שהרכוש שלו יתגדל בזה שחברו מסייע לו להשיג קניינים גשמיים. מה יעשה אדם ויאמר, אבל לי אין כישרונות לסייע. מה אני אעשה שאני אדם לא כישרוני? מה צריך להגיד לו? שאין דבר כזה שאתה לא כישרוני. אתה משקר. להגיד לו את זה יפה. אבל להגיד לו, אתה משקר. כמה שעות ביום אתה עובד בשביל עצמך? אם אתה לא כישרוני, למה בשביל עצמך אתה עובד כל כך הרבה? אז תעבוד בשביל החברה. כמה שאתה לא כישרוני לעצמך, ככה אתה גם לא כישרוני לחברה. כמה שהשקעת מעצמך בשביל עצמך, בלי כישרון, ככה תשקיע בשביל החברה. פתאום בשביל החברה אתה לא כישרוני, אז אתה לא עושה כלום, אבל בשביל עצמך אתה גם לא כישרוני, אז למה אתה עושה כל כך הרבה? משמע שהבעיה היא לא שאתה לא כישרוני. הבעיה היא אחרת. שאין לך חשק לפעול למען החברה, ופה מתחילה הבעיה. בעניין זה למדנו שכל אחד יכול להשפיע. כל אחד, לפי כישרונו, ולכולם יש כישרון. אבל אם הוא מרגיש שאין לו כישרון, ובאמת לא מוצא מה יכול להשפיע, יכול להשתמש במשל הטבק של החידוש הערים. יבוא לחברה, לא יעשה כלום, יישב שעתיים שלוש וילך הביתה. שידע שאת שלו הוא נתן. אבל אם לא עושה כלום וגם לא משקיע את הזמן או את היגיעה, תת יגיעה של זמן, יכולה להיות גם יגיעה אחרת. אז אנחנו עלולים לחשוב שזה לא בגלל שאין לו כישרון, אלא בגלל שהוא עצלן, בגלל שהוא לא רוצה וכן הלאה. לכן אי אפשר להשתמש בתירוץ שאין לי כישרון. אפשר להגיד אני לא רוצה. לא רוצה לעשות על עצמי עבודה, ואז אי אפשר להכריח אדם. כל הרעיון שהגוף
לא מוכן בשום פנים ואופן הרצון הגופני שאנחנו נשתית או נכניס עצמנו לתוך סוג כזה של מחשבה שנקרא אהבת חינם. לומר לעצמנו שאני צריך חברה כדי להשפיע לחברי בלי תמורה. ושאני לא אעשה את החשבון מה אני מרוויח מזה, זה הגוף לא מסכים. ולכן הוא ממציא כל מיני תירוצים, והוא מאוד מחוכם. אבל אפשר עם חכם גם להתחכם. לכן אומר, צריכים לזכור שהחברה נתייסדה על בסיס של אהבת הזולת. היינו שכל אחד ואחד יקבל מהחברה אהבת הזולת. ושנאת עצמותו. אתם רואים, הרבש לא מפחד להגיד את המילה שאדם צריך לשנוא את עצמו. אני הייתי מפחד להגיד כזה דבר, שאדם צריך לשנוא את עצמו, רק יש לנו על מי להסתמך, אז אנחנו גם יכולים להגיד. האדם צריך לשנוא את עצמו. על זה מבוסס. על זה מבוסס את החברה. שכל אחד ואחד יקבל מהחברה אהבת הסולת ושנאת עצמותו. מה, אדם צריך לשנוא את עצמו? לא כמו שאומרים הפסיכולוגים, שאם לא תאהב את עצמך, לא תאהב את האחרים? לא. כך אומר הרבש. ולמה במילים כל כך קיצוניות? כדי שיהיה ברור. וזה שרואה שחברו משתדל בביטול עצמותו, שזה נקרא שנאה, פירוד. פירוד מהרעיון הגופני שלי, שהוא העצמי הכוזב שלי. אז אם הוא רואה שחברו משתדל בביטול עצמותו ומשתדל באהבת זולתו, באהבת חברו, אהבת חינם, בלי שום תמורה, זה גורם שכל אחד יהיה נכלל מכוונת חברו. נמצא. כנ"ל, שאם החברה מבוססת למשל על 10 חברים, אז כל אחד יהיה נכלל מ10 כוחות שעוסקים בביטול העצמיות ושנאתה. אחרת לא די שנשאר רק בכוח אחד לבד של אהבת הזולת, זה לא מספיק כוח להתגבר על כל הרצון הגופני, מטעם שהוא לא רואה שהחברים יעסקו בזה. כיוון שהחברים עוסקים באהבת הזולת מבחינת הצנעה לכת, אז אם יעסקו בהצנעה לכת לא נראה את הכוח הזה, ואז לא נוכל להתקלל מהכוח הזה. מכאן יוצא למסקנה שצריך להראות את אהבתו לחברו, אלא להפך, שהחברים גורמים לו, אם הם עובדים בעצני הלכת, שהוא יאבד את הכוח שלו במה שהוא רוצה ללכת בדרך של אהבת הזולת, והוא לומד אז ממעשיו, ואז הוא נופל לשליטה של אהבה עצמית. מסיים את המאמר הרבש בשאלה, האם כל אחד צריך לדעת מה שחסר לכל חבר וחבר באופן פרטי, כדי שידע מה הוא יכול למלותו, או מספיק באופן כללי לעסוק בעניין אהבת חברים? זה נראה במאמר הבא. אז אם נרצה לסכם את המאמר שפה, נאמר ענה פה על השאלה, שאל 3 שאלות: מהו הצורך לאהבת חברים? מה הסיבה שבחרתי דווקא בחברים האלו? מדוע החברים האלה בחרו בי? ושאלה שלישית, האם צריך לגלות את האהבה? ענה לנו פה על השאלה השלישית בלבד, שצריך לגלות את האהבה. ענה בהחווה גם על השאלות האחרות. מה הסיבה שבחרתי דווקא בחברים אלו? וכל אחד ואחד בחר להצטרף לחברה, שצריך לחברה שתשפיע לחברים. למה צריך אהבת חברים? כי זה נותן לי כלל שממנו אני יונק כדי לקחת כוח גדול יותר לצאת מאהבה עצמית. ועיקר אם כך, המאמר בא על בחינה ג' שבאלף ובית נגע בבית המאמרים הקודמים. יוצא עם כך שכל חברה אמיתית צריכה להיות מיוסדת
על כלל שכל אחד מהפרטים בו בחר, מטעם עצמו, לא מטעם הכרח ולא מטעם כפייה, בכך שהוא רוצה לצאת מאהבה עצמית. אבל הוא גם יודע בליבו ויודע בנפשו שיש לו גם כוח של גוף שמתנגד לך. ובעת קורת רוח, בעת הכרה גבוהה, מבין שכך נכון וכך אמיתי בחייו. אבל גם יודע שתהיינה לו הפרעות. לכן התחכמנו כנגד הרצון הגופני להצטרף בקבוצה, כדי שהקבוצה תיתן את הכוח שאם אני אהיה בקבוצה תהיה שם אהבת חברים, ומתוך האהבה הכללית כל אחד יוכל לנהוג את כל האהבה, כי הכלל לא חסר, הכלל זה דבר רוחני, וכשלוקחים מהכלל הוא לא חסר, כך שכל אחד יכול לקחת את כל האהבה המצטברת מהכלל. אבל כדי שיהיה כלל כזה, כל אחד צריך להראות אהבתו לחברו, להראות אהבתו בעיקר לכלל דרך אהבת חברו. ואם כך יפעל, אז יהיה כוח גדול שדרכו אפשר לצאת מאהבה עצמית. בנת אהבת חברים, האם זה יהיה נכון לפעול תמיד כלפי הצד השני בצורה ישירה, או תמיד דרך הכלל? בדרך כלל צריך לפעול דרך הכלל. כאשר פועלים באופן ישיר כלפי אדם מסוים, תמיד צריך מפעם לפעם להחזיר את הפרטיות הזאת לכלל. אם לא, אנחנו עלולים לשגות, ליצור אהבה פרטית ולא אהבת הכלל. היות ואנחנו לא יודעים תמיד להתייחס לכלל, אז אנחנו מתייחסים לפרטים, אבל תמיד צריך לשייך את הפרט לכלל. ממש כמו תרגילים במתמטיקה. אתה עושה תרגיל, אתה מתייחס אליו באופן פרטי, אבל אם לא תדע לייחס אותו לכלל, אז פספסת את הכלל ולמדת רק את הפרט. אז מה תלמד את כל התרגילים בעל פה? יש אין סוף תרגילים. לכן בהתחלה אתה מתייחס לתרגיל כדבר פרטי. אתה מתייחס לחברך כדבר פרטי. אבל לאחר מכן אתה צריך לייחס את זה לכלל. אז זה אומנם בא בשני מצבים, בשני זמנים, אבל אם אני מסתכל על כל התהליך, כל פרט צריך להביא לכלל. אבל יש זמן שבו אתה מתייחס אליו באופן פרטי. אם אתה יודע באופן ישיר להביא אותו לכלל, עוד יותר טוב. אז אתה מתייחס אליו כדבר פרטי מיד בהבאתו לכלל. אבל אם לא, מותר לך לשבת איתו, לשתות איתו כוס קפה בבית קפה חרדי, ולדבר איתו על הבעיות הפרטיות שלו, על איך אתה תעזור לו בלתקן את הגלגל באוטו שלו, בלי קשר לכאורה לחברה, זה דבר מצוין, אבל אחר כך אתה צריך לעשות את המעבר לכך, שמכיוון שהוא חבר, מכיוון שהוא חבר על מטרה משותפת, אז העניין הפרטיים שלו הם דבר חשוב לך, רק מפת הכלל. לא מבחינת שאתה אוהב אותו באופן פרטי, ויש קשר פרטי ביניכם. אין קשר פרטי בין אחד לאחד בתוך חברה, אלא ביחס לכלל. לכן צריך לעשות את המעבר הזה אחר כך. אז יכול להיות מצב כזה, ואפילו טוב שיש מצבים כאלה, אבל בתנאי שמייחסים אותם אחר כך לכלל.